אנשים פטורות, וזה ממש תחשב שזה מה גרמה. אז פטורה. איך אתם הולכים לסבנו? דובר שקרים ליקו נגד עיניי. לכן, נשים של הספרדים לא מברכים על דבר שמסעתי שזה מה גרמה. אשכנזיות ברכות, אבל הספרדים לא מברכים. הולכים אחרי הרמב״ם. הרמב״ם כתב, עושות הנשים שברכות, שרצה לקיים מסעתי שזה מה גרמה, לא תברך. ושברכה היא ברכה למתנה. לא יכול לומר שקדשנו מסתם וסבנו, עני תראה כולם, ועד לשמוע כל שופר, כל זה שקר, אבל אחד לא סבא אותך, אנשים פטורות. לכן היום, אלו האנשים שנותנים להם את הלולב שלהם לנשים כדי שיברכו אותם, עוברים עד לפני עבדת את המכשול. הם אסור להם לברך. אנחנו קיבלנו הוראות מרן, קיבלנו הוראות הרמב״ם. הרמב״ם כותב שאסור להם לברך, זה ברכה לבטלה. איך הוא יברך? איך ייתן להם לברך? ‫מסתם מכשיל אותם, ‫אז עבור בצווארו, ‫שהוא הכשיל, ‫תלתה להם את הלולב ‫ויברכו עליו. ‫לכן אסור לתת לולב ‫לנשים לברך עליו. ‫אנשים פטורות, ‫כל זה מגרמה, אנשים פטורות, ‫וזה זה מגרמה. ‫וכי קודם לוקחים לולב, ‫לוקחים אותו רק בחג הסוכות, ‫כמו שזה בתורה, או שופר, ‫אישה שלא יכולה לבוא לבית כנסת, ‫לא מרגישה טוב, ‫לא באה לבית כנסת. ‫ומזמינים תוקע שיתקע לה. ‫בנה שהיא נהגה כמה שנים ‫לבוא ולשמוע שובר. ‫אז הדין תוקע עליה בדין מלאכה. ‫למה, אנשים פטורות, ‫וזה ממש תחשב שזה מה גרמה. ‫איך תברך? ‫שקדישנו בזוותה וסובנו ‫לשמוע כל שובר. ‫מי סובה אותך? ‫לא, כי זה מה גרמה. ‫או תפילין, זה מה גרמה. ‫למה, בשבת לא מניחים תפילין, ‫והיה לך לראות על ידיך. ‫יעשו שבתות והיו טובים, ‫שהם בעצמם אות. אז לא מברכים על תפילין, אנשים, אם רוצה להניע תפילין, אישה צדיקת קדושה כמו מיכל בת שאול, ורוצה להניע תפילין. לא פחות, אתה לא תברך. אם תברך, אז היא עוברת ברכה לבטלה. שקדושה מסתובב סביבה להניע תפילין, מי סביבה אותך? זה מה גרמה, זה מה גרמה, אנשים פטורות. לא לולב, לא שופר, לא סיסית, לא סוכר. אישה רוצה לאכול בחג הסוכות, בתוך הסוכה. טוב, תאכל על זה, תאכל, אין דבר. אבל רוצה לברך שקדושנו מצוות זמן לשם בסוכה. מי סבא אותך? את פטורה. למה סוכה גם כן, זה זמן קבוע, זמן גרמה. כל זמן שעשוי, זמן שעשוי, זמן גרמה, תשאי פטורות. לכן אסור לה לברך. אם תברך, תקבל עונש וברכה לבטלה. עושה לאשכנזים, האשכנזים לא כך נוהגות. טוב, ינהגו מה שירצו. הספרדים שלנו חייבים לציית לרמב״ם, חייבים לציית למרן, שקיבלנו הוראותיהם. והם כתבו שאם לא יברך, שצריך שלא לברך. ואם יברכו זה ברכה לבטלה.